מטבח בקלי קלות ליקביץ מציג, יצא חמה תנור, שטרודל תפוחים מהיר, הוא פרווה וצמחוני ואפשר גם טבעוני. בקלי קלות גם אתם יכולים להכין שטרודל מאוד טעים, קל להכנה ומפנק לכל המשפחה. אני ליקביץ במטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין שפע מתכונים טעימים ומפנקים, והכל כמובן בקלי קלות. תראו כמה כיפי וטעים, ימי ימי, תהנו. מי רוצה קפה? זה טוב. ברוכים הבאים שוב למטבח בקלי קלות, אני ליקביץ והיום אני רוצה להכין שטרודל תפוחים מהיר, מאוד קל להכנה. אז תפוח אחד, תפוח וחצי לשטרודל אחד, חתכתי לחצי, עכשיו אני אחתוך לקוביות קטנות, להוציא את הליבה, ואני חותכת את התפוחים לקוביות קטנות, אפשר תפוח חמוץ יותר, אני לא מקלפת, מי שרוצה מוזמן לקלף ממש לקוביות קטנות. אוקיי? אז כך אני אסיים לחתוך את התפוח. תכינו לפי הכמות שאתם רוצים של שטרודלים. בצורה הזו. אוקיי? אז אני אמשיך לי ו... תקף נמשיך בהכנת השטרודל הטעים שלנו והמהיר. סיימתי לחתוך את התפוחים, אני מעבירה לקערה. זה תפוח אחד, אתם יכולים תפוח, תפוח וחצי לשטרודל אחד, תלוי כמה מילית אתם רוצים לשים. ואיזה גודל כמובן השטרודל שלכם. סוכר לבן. תמתיקו לפי עין וחצי, כף, כף וחצי, שתיים, אתם תואמים, אתם רואים מה חסר לכם. עוד אני אוסיף אינסטנט פודינג מהיר רגיל, שזה מחזק את המילית, כף וחצי בערך, וגם זה יספוך ככה את הנוזלים. צימוקים. עכשיו אתם יכולים לשים מה שאתם רוצים, אוכמניות, צימוקים, חמוציות, יש לי גם אגוזי מלך, שברתי אותם ידנית, גם איזה חופן, מיץ לימון כמובן מי שרוצה, להרבה ויטב, תתאמו שזה מספיק מתוק, מספיק מאוזן, גרדת לימון גם אפשר. עכשיו למי שאין אינסטנט פודינג וניל יכול לשים פירורי ביסקוויטים, בערך בוא נגיד שני ביסקוויטים, אוקיי? או פירורי עוגה לבנה, לא חומה, אחרת המלית פשוט תהיה לכם ככה בצבע יותר כהה וזה פחות יפה. סוג התפוחים הוא יותר כאן מתוק, אז הוא לא החמוץ, אז הוספתי מעט של מיץ לימון, אפשר גם טרי, בערך ככף מיץ לימון. אוקיי? ואני ככה, לפני שאני מכינה, אני מוסיפה גם קינמון טחון טיפה. לא להמיס יותר מדי קינמון, כי הוא מאוד דומיננטי. אז זהו, אז אתם תואמים ומתקנים ורואים שהמילית טובה ואפשר לעבוד. עכשיו אני אקח לי רצועת בצק קלים. אוקיי, מוכנה, מי שמכין בבית, אז בסדר גמור. בסדר, להכין בבית. אולי פעם אני אעלה לכם מתכון עם בצק קלים בהכנה ביתית. עכשיו, אפשר קצת לרדד אותו, הבצק שיהיה מאוד קר. אחרת יהיה לכם קשה לעבוד איתו. אז רצועה לתפוח, איזה גודל שאתם רוצים, אתם מכינים את השטרודל שלנו. אני הופכת אותו ישר על נייר אפייה, ואחר כך אני
פשוט את הנייר אני סוחבת עם השטרודל לתוך תבנית אפייה. אז כך, אנחנו צריכים פשוט לקלוע את השטרודל הזה. אני אסמן לי מקום שבאמצע אני אשים את השטרודל, את המלית. לסמן, לא לחתוך, בערך באמצע, שיהיה שווה בין השוליים עד המלית משני הצדדים, מפה לפה, שיהיה אותו דבר. באמצע המלית, ממש פשוט. עכשיו פשוט אני יוצרת מין שתי וערב כזה, חיתוכים אלכסוניים. פה אני חותכת מעט, ראיתם? זה התקפל על המלית. גם מהצד השני. עכשיו, מה שאני עושה, אני חותכת לרצועות באלכסון. ממש לחתוך. קודם סימנו, זה סימן, וזה חיתוך. משני הצדדים אני רוצה רצועות שוות. כי אחר כך אנחנו מקפלים את זה, קולעים מין שתי וערב על מלית התפוחים. אוקיי? כאן יש לי קצת בצק יבש, אני אחתוך את זה, אני אוציא את זה החוצה. יתייבש מהקור של המקרר. שהבצק יהיה מאוד קר, אחרת יהיה לכם קשה ממש לעבוד איתו. ועכשיו מהצד השני, ממש קלות, גם אם לא עשיתם מספר רצועות שווה ממש כמו בצד השני, זה בסדר. אתם כשאתם קולעים פשוט אחר כך אם יש שארית אפשר לקפל אותה, ראיתם? הבצק כאן זה בערך 35/40. אני אקח את המילית שלי. אם אתם לא רוצים שככה התחתית תרטב, אפשר כאן פירורי עוגיות כאן באמצע, או פירורי ביסקוויטים, וכך התחתית של הבצק לא תרטב לנו, כי התפוחים בכל זאת מגירים קצת נוזלים בעת האפייה, כי הם לא מבושלים. רק אם אתם מכינים תפוחים מבושלים, יש לי עוגת תפוחים עם מלית מבושלת, עם פירורים, אם אתם מכינים ומקררים את המלית וממלאים עם זה, אז יש לכם מלית מבושלת שלא צריך לדאוג, לסדר ממש יפה. בערימה שווה, כי אני רוצה לקלוע עכשיו מעל הבצק שלנו, אז שיהיה לנו יפה. אוקיי? עכשיו מה שעושים זה פשוט מאוד. מרימים את הקצה שחתכנו, אתם רואים? מעל המלית. ככה יש לי סגירה. משני הצדדים. תעבדו איתו קר, כי אחרת יהיה קשה לכם פשוט לקלוע את זה. אוקיי? עכשיו מהצד הזה אני מביאה לכאן את הרצועה הזאת, אני מביאה מעליה. רצועה אחת לכאן, רצועה אחת מעליה. ככה אני ממשיכה. הבצק כמובן קר קר, אחרת אתם לא פשוט, לא, זה ידבק לכם. ובמקרה והבצק יתחמם עד שהכנתם, אז תכניסו את זה לפני הקליעה ככה למקרר לכמה דקות עד שהבצק יותר קשה, ואחר כך תעבדו איתו. אוקיי? ממש פשוט ויפה מאוד. וגם טעים. כמובן, טעים מאוד. טעים, פשוט וקל להכנה. אתם רואים? וסגירה אחרונה. ככה.
כאן אם פחות יפה אני יכולה לשים רצועה, נשארו לי רצועות. רצועה זו, להביא אותה מתחת. נביא אותה מתחת, גם פה עודף להוציא. ראיתם? תראו זה יופי, קצת ליישר שזה יהיה באותו רוחב, והנה תראו זה יופי של רצועה. וכעת אנחנו מעבירים לתבנית אפייה. עכשיו אני אקח לי תבנית, כל תבנית מלבנית טובה, ואני פשוט למשוך, אם זה תבנית מלבנית עם שוליים, למשוך את השטרודלים הנייר לתוך התבנית. אתם רואים? זהו. יפה? ראיתם? בלי להרים, אפשר להרים אם זה עדיין קשה, אבל תלוי איזה גודל השטרודל שלכם, שהוא לא יתפרק ויאבד את הצורה. עכשיו יש לי כאן ביצה תרופה, ביצה רגילה תרופה עם כף של מים, כף מי ברז, שהיא לא תהיה יותר מדי סמיכה. ואני פשוט ככה מברישה לי בכיף את כל השטרודל שלנו. בינתיים אתם פותחים תנור ל-170 מעלות, 170 אפילו 180 אפשר, אנחנו נפץ זה בסביבות 25 דקות לפי הצורך, עד שהשטרודל זהוב ויפה. עכשיו אפשר כאן לבזוק סוכר וקינמון מעט, ואז יש לנו קרנצ'יות, או לאחר שהשטרודל מוכן וזהוב, להוציא מהתנור ולפני ההגשה לבזוק אבקת סוכר. אז זה לשיקולכם. או אני אקח לי ככה יותר לעשות את זה מפואר, שקדים, שבבים. ככה לפזר. ומי שלא רוצה למרוח ביצה, להשאיר את זה טבעוני, אז הוא יכול למרוח עם סילן, סילן קצת עם שמן, אוקיי? ולאחר שהשטרודל שלנו מוכן, להבריש עם ריבה צהובה, אפשר לחמם אותה טיפה במיקרוגל, אז מברישים עם ריבה צהובה, ואפשר לפזר ככה שבבים של שקדים אבל אפויים, ואז יש לכם שטרודל שהוא ממש טבעוני, אוקיי? אז זה ממש קלות וגם מאוד יפה. הריבה תיתן לכם טעם טוב לבצק, השקדים אפויים, וזהו. אז תראו כמה כיף וטעים. זה נכנס כרגע לתנור, ואחר כך אני אחתוך ואני אראה לכם איך זה יצא. אז תודה רבה למי שהיה איתי בערוץ אני ליקרביץ ממטבח בקלי קלות, הערוץ היחידי המקורי בשם מטבח בקלי קלות. מי שעדיין לא נרשם לערוץ שלי, זה הזמן, תלחצו על קובייה, תירשם כמנוי, זה בחינם, וגם על תמונת הפעמון, זה גם בחינם, ובכל פעם שאני מעלה מתכון אתם תקבלו את זה כהודעה ישר לטלפון. אז תראו כמה דברים טעימים ורעיונות למאכלים קלים להכנה לכל המשפחה, לרוח, שבתות, חגים, מה שאתם רוצים. למעלה מ-1500 מתכונים לכל המשפחה. אז תודה רבה לכולכם, וכמובן נתראה בסרטון הבא. להתראות, ביי ביי. מטבח בקלי קלות ליקרביץ מציג שטרודל תפוחים מהיר, מאוד טעים וקל להכנה, הוא פרווה צמחוני וטבעוני ללא מריחת הביצים, ויש לכם שטרודל מפנק, מהיר וטעים לכל המשפחה. אני ליקרביץ ממטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין שפע מתכונים טעימים ומפנקים, והכל כמובן בקלי קלות. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט, כנסו נסו ותהנו, בתיאבון.